כמה מילים על מכללת ספורט פאנל, הנאה עצומה, חוויה גדולה, בעלי מקצוע, תענוג, מרצים שהשאירו לי את הידע. כשהגעתי לקורס חשבתי שאני יודע, תוך שניים שלושה שיעורים הבנתי שאני לא יודע, שיפרו אותי ברמות גבוהות, רפאל קבסה ממש איש, איש שיש לו המון ידע, המון מה להעניק, נותן את כל כולו באמת, ממש כמו, כמו חבר טוב מעבר לאחראי על הקורס לצידו ניר גם כן, הם נותנים את כל כולם, חברים אני ממליץ בחום ומעל הכל גולת הכותרת, הפרקטיקה, יצאנו למגרשים, ראינו את עצמנו כבר באתרים ממש בהתחלה, זאת אומרת יצאנו לסקר משחק וכבר ראינו את השם שלנו בספורט אחד, ספורט שתיים, חוויה עצומה, מומלץ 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 בחום לכל אוהבי הז'אנר